אמרנו שצריך רק להסביר קצת מה שהרבי הקודם להסביר את הפסוק הקודם ושפט בצדק דלים. זאת אומרת שדלים זה לא רשעים, דלים זה רק אחד שלא יכול תמיד לשלוט על היצר שלו. פשוט שמנסה זה כמו שכתוב בהתחלת דרך חיים, יש אנשים שלא יכולים לשלוט 100% על היצרים שנופלים. לא רשעים. זאת אומרת שזה בפסוק הזה, זה נקרא דלים. מה שמשיח ישפוט אותם בצדק, אז כך הוא יתקן אותם במשפט צדק, בשפט בצדק דלים. אחר כך הוא ממשיך ואומר, והוכיח במישור לענבי ארץ. זה אומר פירוש יפה, שאת כל מה שכתוב כאן בפסוק, זה אנשים לא בסדר. דלים לא 100% בסדר, וגם לא 100% לא בסדר. ואיך שהוא מסביר. אחר כך זה יותר קצוב, בעיקר ארץ בשבט פיו. התרגום אומר שארץ זה לישי ארץ. לישי ארץ. אולי אפשר לפרש לא ככה. זה כבר הופך להיות אנשים יותר רגועים. הכי קרוע זה, הוא זה לא הרפיבי המתרשע, שזה ממש רשע, עד כדי כך שהתרגום אומר שזה ארמילוס רשיע. אבל מה עושה כאן בארץ? בארץ צדיקים. אז מה זה והוכיח משולן בארץ? אז אומר הרבי הנייץ, בבורת מאוד יפה, הוא משן בארץ, זה ענבים, ענבים, ענבה פסולה. מה זה ענבה פסולה? זה בדיוק קשור למילה והוכיח שאנשים שהם צדיקים לעצמם, אבל מרוב ענבה שלהם, שזה ענבה פסולה, הם נדמה להם שאין להם כוח להוכיח מישהו אחר, כלומר לתקן מישהו אחר. ולכן כל אחד הוא צדיק עם פלץ. הוא צדיק לעצמו בענב, הוא צנוע, אבל הוא לא יוצא להשפיע אף אחד אחר. ואותם אנשים שלא מקיימים את מצוות הוכיח תוכיח, כמו שבראשון מפרש, שהוכיח לעצמך ותוכיח לשני, ושלא דואג לשני לתקן אותו, לא מרגיש את הערבות בינינו, את האחדות, לא מרגיש, יש לי כל הפרטים בתוך הכלל, מה שאמרנו קודם. אז הם אותם ענבי ארץ שצריך להוכיח אותם, כלומר להוכיח אותם, אמר שהם לא הוכיחו את הרבים. צריך להוכיח אותם במישור, רשע מה שמכל זה נוח ורח. במילים נוחות ורקות. ככה רשע כותב, מה זה במישור? הוכיח במישור, לענבי ארץ. עד כאן זה מהרבי הקודם. מה זה דלים? כאילו מה הבעיה של הדלים ומה הבעיה של ענבי ארץ? ואיך המשיח מטפל בהם, בשניהם. אבל ההמשך הוא לא מסביר. ההמשך זה בעיקר ארץ ושבט פיו, אבל לא שפתיו ימית רשע. עכשיו, לפי כל הפשטנים, זה הורג אותם. אבל זה לא... זה לא דווקא מה שירב, לא רק שעולג, אבל זה קודם כל עולג אותם בלי כלי נשק. רק בפה עולג אותם. יקרא ארץ של אישי ארץ בשבט פיו, אבל לא עשו אותה במתרשע. רוב המפרשים אומרים איך הוא עולג אותם בשבט פיו ורוח שדה, הוא מקדל אותם. ככה כתוב. הוא מקדל אותם. יש פה איזה רשע, הוא רוצה, מה הטיפול המשיחי? לפי רוב הפירושים, הפשט, שהוא בקי עצום בלקלל. עכשיו, זה לא כל כך מתיישב אצלנו, התיאור הזה. זה לא זקוק לשום, לשום כי נשק רק הוא מקלל את כל מי שצריך, כנראה שזה הרבה אנשים.
אנחנו צריכים לעשות, להוסיף לפירוש הרבי הקודם, להמתיק את החלק הזה של הפסוק. ואז אחרי הפסוק הזה, בא הפסוק המסיים עם שני הרוחות האחרונות של המשיח, והיה צדק, איזור מותנת, והאמונה איזור חלצה. ואז וגר זה בן כבש, ואז כי מלא על שדיית השם כמיים מים החסים. הטיפול בלא טובים, שלפי כל המפרשים זה שהוא בקי בלקלל, ועכשיו אנחנו צריכים פירוש אחר גם בעיקר ארץ בשבט פיו, ועוד יותר ברוח שפתיו ימיטרשע מה זה. אז נתחיל מהמיטרשע, מה זה יכול להיות המיטרשע ברוח שפתיו? יש לי שאלה. פירוש חסידי, כאילו שלנו, שמתיישב על דעתי. מה זה להעמיד מישהו, חוץ מלהרוג אותו, מה זה יכול להיות? ובלוח שאתה ימית רשע, מה זה להעמיד? הנה, שאתה עושה, אפשר לעשות מזה סרטון. ובלוח שאתה ימית רשע, מה הציור? הציור זה נגד קליפת התקשורת. כאן התרגום אומר שזה הרשע הכי רשע שיש בעולם, זה המילוס רשיע. מכל הקליפות, מה הקליפה הכי קשה? זה התקשורת, התקשורת העוינת. זוכרים את ה... זה עדיין לא הפכנו את התורה הזאת בינתיים. הקליפה הכי קשה זה התקשורת. אפילו יותר מהמשכמה שאנחנו עכשיו בקסח עם המשפט, אבל עוד יותר קשה זה התקשורת, נותנת דקפנק על המשפט. אז מה זה להעמיד את התקשורת? את קליפת התקשורת? מה זה להעמיד? להעמיד הרבה פעמים גם בפשט. להעמיד מישהו זה להשתיק אותו, לעשות אותו אילם. אילם הוא חשוב כמת. וברוח שפתה זה משהו יפה, זה פירוש אמיתי. ברוח שפתה המשיח תופס את המיקרופון, הוא לא מקלל אף אחד, אדרבה, הוא אומר דברי אלוקים חיים. אבל יש לו כוח ברוח שפתה להשתיק את קליפת התקשורת, שזה המילוס רשיע. זהו ברוח שפתיו ימית רשע. עכשיו אם נחזור לאחורנית, ועיקר ארץ בשבט פיו, אמרנו שדלים, הרבי אומר, אנשים שלא יכולים תמיד להתגבר על היצר, על התאוות שלהם, נופלים מדי פעם, עושים תשובה, קמים ונופלים על הפעם. אז המשיח מתקן אותם על ידי הצדק, שפט בצדק דדים. וענבי הארץ זה ענבים, ענבה פסודה, שלא משפיעים, שפזיך. מה זה כאן ארץ? ארץ זה... הריאו לשם כל הארץ, איך מסבירים בחסידות? זאת אומרת, לא כתוב כאן רישי הארץ, תרגום את הגב זה רישי ארץ. אבל מי זה ארץ? ברוב הפסוקים בתנ״ך לפי החסידות. הריאו לשם כל הארץ, מי זה הארץ? לאו דווקא הגויים. לאו דווקא מהם. הארץ זה מי ששקוע בארציות, הארץ הארציות. הוא שקוע עד כדי כך שהוא מזדהה עם הארץ. זה לא הדלים שמדי פעם לא עומדים נגד הפיתוי של היצר. זה אנשים ששקועים גם לתוך הארציות. אז צריך להקות אותם בשבט פיו. מה זה הקאה בקבלה? אחד הוא שקוע בארץ, חוסך שבטו שונא בנו. כאן זה הכל בפה, בדיבור. הכל זה בהפצת חסידות.
הייתה ארץ ושבט פיו, וברוח שפתיו ומדרשה. שוב, הכאה בקבלה זה זיווג. אבל יש זיווג של הכאה, של ניעור. התנערי מהפק, מישהו שקוע בארץ הוא עפר, צריך לנער אותו. התנערי מהפר קומי. יש לו כוח בדיבור שהוא בחסידות שמלמד לנער את הארץ. שזה בעיקר, זה ממש להקות, אבל ההקעה שלי התנערי. וזה בשבט פיו, כמו חוסך שבטו שונא בנו. ואחר כך להימית ברוח שפתיו ימית רשע. ואחר כך והיה צדק איזור מותנה והאמונה איזור על הצד.